אנשים, היום אנחנו בסרטון הראשון שלנו של רויאל גיימינג. זה עכשיו אני פה ודוד שלי. תגיד שלום אלירן. שלום. עכשיו אנחנו נעשה את הסרטון הראשון של הערוץ שלנו. מוכנים? ויאללה, בואו נתחיל. נמנה עכשיו את הדק. עכשיו אני ואלירן, אני ודוד שלי נבנה את הדק. זה הדק שלי. עכשיו אנחנו הולכים לעשות את אתגר גובלין בארל בקלן באטל. עכשיו גורל, זה הדק שלנו, ואני עשיתי דק אחר חוץ מלאבה, כי אין לי לאבה, וזה, ואנחנו ננסה לשבור את הבניין הראשי. מוכנים? יאללה, מתחילים. אני מציע. חץ. יופי, יאללה. יאללה, בואו נתחיל את הסרטון הראשון. תראה, לרז, אני יכול לראות אותך, את הקלפים שלך. יאללה. לא, אל תשים עדיין. תריץ עכשיו, שים אלית ברברים. אני אגן מהם, אל תדאג. שם זאפ. זהו. לא, זאפ לא יעזור. מה, תראה, הוא לא עשו כל כך הרבה. מה? הם לא שמים כלום. הם שמו גובלין בארל לבניין הראשי. יאללה, מתחילים את האתגר? חכה שלי, אני שם פה זאפ. בזבזתי את המירו שלי, אבל בגלל היה שם סקרמי. טוב, אני אשים קולקטור. אני שם לבה. לא, מה? שיט, הפרינסס. בסדר. אל תשים כלום על הפרינסס, אני... לא, איך נגמרתי? שיט. בסדר, בוא נוריד את הבניין בינתיים ונשים מיליונות. עכשיו תקשיב מה עושים. אלירז, יש לך גובלין בארל ומירו? כן. אני מפעיל גם את הטאוור הראשי שלהם. אוי. הורדנו להם בניין. שיט, יש לנו בעיה של... וואי, איזה עצבים, יש לי בעיה של... אין לנו, אל תדאגו. יופי, סידרתי את זה. ביי. יאללה. חברים, עכשיו אנחנו הולכים לעשות. אני שם פה אליקסיר קולקטור. אל תשים עדיין גובלין בארל. כן, זה בסדר. אל תשים. אני שם פה זאפ. זהו, עכשיו אני מריץ... מה? למה זה יתעכב כל כך? עכשיו אני... תחסוך אליקסיר. לא. יש לי זה. עכשיו אני חוסך לי אליקסיר. לא נפחד מהם כי... בסדר, לא בקטנה. מה אוגריידר? הוא יוריד את הבניין, זה אנחנו בטוח. כן, זה בטוח שהאוגריידר... יאללה, 3, 4. חכה, תן לי לחסוך ל10 אליקסיר, אלירז. לא, זה אידיוט, מה הוא עשה? לא, עזוב, המיני פקה לא יוריד את הבניין. אני מפק כזה. כן, המיני פקה זה חזק. טוב, עכשיו אני שם גובלין בארל, עוד גובלין בארל. יאללה, נו, 2 גובלין בארל אני אוריד פה את זה. קלון. וואי, לא יצא כל כך טוב. וואי, ניצחנו! זה היה יפה! וואי, ניצחנו את זה! זה היה קטלני! וואי, זה יאללה, מטורף. עכשיו נעשה, מה נעשה עכשיו? עוד פעם נעשה את זה. יאללה, עוד פעם עכשיו נעשה את זה מההתחלה. וואי, זה היה גדול, אה? כן. זה היה אחד הגדולים. מה אתה אומר עכשיו נעשה את כל הגובלינים ונשלח אותם לזאפ, יוריד אותם. לא, טוב, יאללה, בוא נעשה את זה עוד פעם. יאללה, אני אציע. הפעם אלירז מציע, אלירז תציע כבר. יש לך בעיה של קליטת קרב לשם. לא, אין לי בעיה. הנה, אני רואה. תציע לי. טוב. וואו, זה הולך להיות סרטון קטלני. כן. זה באמת מגניב, הנה, לאללה. אני אלירן פה. חברים, מי שלא יודע משהו על הקלן באטל, תכתבו לי בתגובות מה אתם לא יודעים. אם אתם רוצים לדעת מה יש ליריב, אתם לוחצים פה על השם שלו. אתם רואים מה יש לו, כמה אליקסיר יש לו. אתם רואים, יש לו פה... עכשיו אני רואה שיש לאלירן לבה, קולקטור. עכשיו לאלירז יש איזה 6 אליקסיר. וואי, 2 מיני פקה. רוקט. נכון, אני מוריד. לא. לא משנה, לא. וואי. יש לי חצים. לא, שמתי זאפ. וואי, 2 מיני פקה, איזה עצבים. איזה חזק זה. כן, זה אחד הדברים החזקים. בוא נעשה פעם הבאה אתגר מיני פקה. כל אחד ישים מיני פקה זה, ואז אני אשים קלון. יאללה, 3. חכה, אין לי את כל הדברים. אני מפעיל אותו את הראשים ברוקט. יאללה, גם אני אפעיל. לא, אל תפעיל. וואי. יש לי מיליונות. אז תגן, שיט. בסדר. יש, אבל הטאוור הכפול עוזר שם. וואי, זה עצבים. טוב, אני שם פה אליקסיר. יש לך זאפ או חצים או משהו? כן, רוקט. זריז, נו. הפסדנו, חברים. לא נורא. טוב, זה היה למה הוא שם את הרוקט? נו, באמת. בוא נעשה את אתגר להוריד את הטאוור הראשי רק עם רוקטים. לא, יוריד אותנו מהר.
למה? לא, נשים עוד שחקנים, פשוט נשים אליקסיר קולקטור. טוב, זה היה הסרטון שלנו להיום, ונחזור אליכם בעוד סרטון. יאללה ביי. יאללה ביי חברים.